מצוקת הדיור הציבורי בארץ היא עובדה ידועה, ובכל זאת לא פחות מ-48 דירות של דיור ציבורי קיבל הקיבוץ העירוני ראשית שבירושלים. זאת על אף שהקיבוץ מנה 12 משפחות בלבד. מה עלה בגורל 36 הדירות הנוספות? אורי ארליך עם הפרטים. אחרי הם מעבירים את הדירות בינם לבין עצמם, עושים קומבינות, אחרי לא נותנים לזוגות הצעירים, רק בינם, אף אחד לא מקבל דירה. בשנת 1990 עבר קיבוץ ראשית, הקיבוץ העירוני הראשון, משכונת הבוחרים לקריית מנחם. הקיבוץ, כמו קיבוצים רבים בהיסטוריה של התנועה, חווה פיצול, ובמסגרת פרויקט שיקום שכונות, השתקעו חברי הקיבוץ בשכונת קריית מנחם. מטרתם העיקרית סיוע לשכונה ופעילות חינוכית. כשאני ביקשתי לדעת מהי העזרה, קיבלתי דף של שמות מאוד יפה עם עזרה לכאורה. למה אני קורא לזה עזרה לכאורה? כי אם מביאים לי דף וכתוב לי שבן אדם איקס ועד בית בבלוק 103, דירה 4, קומה 7, זה לא תרומה לקהילה. לטובת הפרויקט קיבל הקיבוץ 48 דירות של הדיור הציבורי. ב-12 דירות השתקעו 12 המשפחות של הקיבוץ. 36 הדירות הנוספות היו אמורות לפי החוזה בין הקיבוץ לפרזות לשמש מועמדים שהצטרפו לקיבוץ. המועמד לפי תקנות האגודה חייב למסור לבעלות הקיבוץ את כל הסתקרויותיו השוטפות. אלא שבפועל ב-23 שנות קיומו של הקיבוץ לא הצטרף אף לא חבר חדש לקיבוץ. והדירות המשיכו להיות מאוכלסות על ידי דיירים מתחלפים. את מה שהם רצו להזכיר הם דאגו שזה ייראה טוב ויפה. ואת השאר, כמו שהם התחייבו, לא יודע למי, לעירייה או למועצת העיר, ממש הם לא עומדים בזה. ניסינו לדבר עם חברי הקיבוץ. רדפנו אחריהם. סליחה? התדפקנו על הדלתות. כל טוב לכם. הרבה הרבה בהצלחה, תפנו בצורה מסודרת, נעזור. וניסינו גם בדרך הזו. כי יש המון טענות לגבי הקיבוץ, דירות של דיור ציבורי שאתם מזכירים למעשה. בסופו של דבר קיבלנו דוברת מטעם הקיבוץ. כל מי שגר כאן בדירות קיבוץ ראשית הוא חבר קיבוץ ראשית. בעקבות ההתפתחויות שעברו על התנועה הקיבוצית להגדרה מחדש של מי הוא חבר קיבוץ. אז קודם כל אני אשמח לקבל את המסמך. אני אתן לך את כל המסמכים, לא הבאתי את זה איתי, אבל אני אשמח לקבל אותם. אני אשלח לך את זה, תיתן לי מייל ואני אשלח לך את זה. אז את המסמך עדיין לא קיבלנו. אבל בזמן שברשימת ההמתנה לדיור הציבורי בירושלים ממתינות במשך שנים כ-180 משפחות זכאיות, בתצירים שונים שבידינו התגוררו בדירות במשך השנים דיירים שונים לתקופות קצרות של 6 או 8 חודשים. דיירים שלא רק שאינם מועמדים או חברי קיבוץ לפי הגדרות החוזיות, אלא אף ברשותם דירות. יכול להיות שהיו אנשים שאו היטעו אותנו או היטעו את משרד השיכון. כל אחד מאיתנו מפקיד פעם בשנה תעודת זכאות. כדי לוודא שלא יקרה מצב שגרים פה אנשים שהם לא זכאים. זה לא נעים לומר את זה, אבל אנחנו באחד מישיבות הנהלה דנו בסוגיה הזאת. המנכ״ל דיווח לנו שדיבר על כך עם משרד השיכון, ומשרד השיכון אמר אל תיגעו בהם. בימים האחרונים קיבלנו פניות רבות מתושבים שהעידו על כך שהקיבוץ עזר מאוד לשכונה במשך השנים, ולא מעט עדויות קשות כנגדו. אני חושבת שאם יש אישה חד הורית עם 4-3 ילדים, יש לה קצת יותר זכויות שהיא תושבת השכונה לקבל דירה. אבל השאלה המרכזית שאנו נשארים עמה, מדוע הדירות ששייכות לדיירי הדיור הציבורי לא ממלאות את יהודן? ומה אומרים במשרד השיכון? בביקור מקצועי שקיימו במקום מנכ״ל המשרד והצוות המקצועי, הם התרשמו כי בשלב זה יש מקום להמשיך ולהעמיד את הדירות לקיבוץ ולפעילים החברתיים. האגף לשיקום שכונות במשרד יבדוק שוב את הנושא.